איש אחד בא לרב, שואל אותו, רבינו, מה זה הסגולה הזאת? בקיפול טלית מדויק, אני רואה אנשים במוצאי שבת בבית כנסת, מתחילים לדגם את הטלית, ככה מסודר. הרב אמר לו, זה סגולה לשלום בית. אבל הרב קלט עליו שהוא כזה, אדם כזה, שכל הזמן מחפש סגולות. לכן הוא שאל דווקא את השאלה הזאת, כדי לקבל אישור מהרב שזה סגולה. סגולה ועוד סגולה ועוד סגולה. אז הרב הציע לו הצעה. הצעה שאני בטוח שכולכם תאהבו מאוד. הוא אמר לו ככה, אולי במקום להתעסק בסגולות של שלום בית, אז תפשיל את השרוולים במוצאי שבת ותשטוף כלים. זה סגולה שלום בית אמיתי. אבל האיש הזה, אמרנו, המשיך להתעקש. הוא המשיך לחפש כל מיני סגולות ולהבין אותם. אז הוא אמר לרב, אבל רבינו, אני רוצה להבין, מה זה קשור העניין הזה עם הטלית לשלום בית? למה לא תפילין? לקפל את התפילין מסודר דווקא. למה דווקא רואים את האנשים מקפלים את הטלית במוצאי שבת בצורה סימטרית ואומרים שזה שלום בית? אז הרב אמר לו, טוב, כדי להרגיע קצת הרוח שלו, אמר לו, תראה, טלית יש לה שתי קצוות. אז מקפלים צד אחד, אחרי זה מקפלים את הצד השני, ואז מקפלים את שתיהם לדבר אחד. אמר לו, ככה זה יחסים בבני זוג. זה מושך לכיוון הזה, האישה מושכת לכיוון השני, כל אחד חייב להתגמש קצת, אז כל אחד מתקפל לצד שלו, ואז יש שלום בית אמיתי. לכן רואים שאנשים במוצאי שבת, דרך אגב יש בזה הלכה גם כן, זה נובע מתוך הלכה, שאסור לקפל את הטלית בשבת בצורה סימטרית. יש כאלה מקפלים הפוך, יש כל מיני שיטות, יש כאלה שלא מקפלים, אצלנו בחב"ד לא מקפלים, שמים בצד, אבל אסור לקפל אותה כדרכה. אז מתי מקפלים את הטלית? מקפלים אותה במוצאי שבת כמו שצריך. גם מי שקיפל אותה הפוך, אז פותח ומקפל אותה בצורה סימטרית. אז ככה, זה המקור ההלכתי של המצווה. עכשיו, שימו לב שהעניין הזה של... אנחנו רואים פה מהלך שמורכב משלוש. צד אחד מתקפל, הצד השני מתקפל, ועל שני הצדדים מתקפלים להיות דבר אחד, שזה אחדות, שזה השלב השלישי. כשאנחנו באים להיכנס לעניין של שבועות, אז אנחנו רואים שהחג הזה כולו סובב סביב הספרה שלוש. איפה רואים? עם ישראל. עם ישראל שהם, איך הם שלוש? אמרת נכון, עם ישראל זה שלוש, אבל מחולקים לשלוש. כהנים, לוויים. עם ישראל שהם מקבלי התורה, כהנים, לוויים וישראלים. התורה עצמה, איך היא משולשת אבל? גם הזכרתם קודם, תורה, תורה, לוויים וכתובים. החודש שבו ניתנה התורה, זה חודש השלישי, חודש סיוון, אם סופרים מניסן, ניסן, יער, סיוון. הסרסור שנתן את התורה, משה רבנו המתווך האלוקי, איזה בנו במשפחה? שלישי. שלישי, מרים הבכורה, אחרי זה אהרון, אחרי זה משה. והתורה ניתנה ביום השלישי, למה ביום השלישי? אחרי שלושת ימי ההגבלה והפרישה. ויש גמרא על זה. זאת אומרת, אנחנו רואים שכל העניין של מתן תורה סובב סביב העניין הזה של שלוש. מה כל כך מיוחד בשלוש? שהכל החג הזה הולך לסבוב סביב שלושה דברים. אז אם ניקח את הדוגמה שראינו קודם בטלית, אבל נפשט אותה קצת למושגים חסידיים, אז ככה, יש לנו את העבודה של מלמעלה למטה. איך זה נקרא בחסידות? התערותא דלעילא, נכון. זה עניין של השפעה רוחנית שמגיעה כמו גמילות חסדים. גם אם הנותן לא ראוי לקבל, משפיעים את זה עליו מלמעלה, בשופי, נותנים לו. כמו אברהם לדוגמה, שהוא גייר את
כל האנשים מסביבו, גם כשהם לא השתנו בצורה פנימית, אבל הוא המשיך להם את השפע, אבל לאחר שהוא הסתלק מן העולם, אז הם חזרו לסורם, כי הם לא השתנו בצורה פנימית, אבל הוא מבחינתו עירח אותם, לימד אותם את הפילוסופיה האלוקית בעולם, הוא מבחינתו השפיע אחרי זה, זה העבודה של מלמעלה למטה. זה מקביל לעבודה של חודש ניסן, להשפעה שקיבלנו בחודש ניסן. חודש ניסן, אנחנו מצד עצמנו לא היינו ראויים להיגאל. הקדוש ברוך הוא בא ועשה איתנו חסד וגאל אותנו ממצרים. עשה באותות ובמופתים וביד חזקה, הוציא אותנו למרות שאנחנו היינו גם כן עובדי, מה אלו עובדי עבודה זרה, אף אלו עובדי עבודה זרה. לקחת גוי מקרב גוי. לא היינו יותר טובים מהמצרים בהרבה דברים. היה לנו קצת יתרון עליהם, אבל לא בהרבה. ככה יש מדרשים שאומרים. ולכן, כל העבודה של חודש ניסן זה ניסי ניסים, זה השפעה מלמעלה למטה. אבל השפעה מלמעלה, מלמעלה למטה גם מתבטאת בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. באיזה קשר? קשר המצוות. הוא ציווה אותנו את המצוות, ועל ידי קיום המצוות אנחנו מתקשרים איתו. אבל במצוות אין לנו הבנה והשגה. ולכן המצוות נחשבים בקטגוריה של השפעה מלמעלה למטה. נעבור הלאה. איזה עוד השפעה יש לנו? מה אתם אומרות? הכיוון ההפכי. מלמטה למעלה. נכון. זה נקרא מלמטה למעלה בחסידות. התערות הדלטטה. כל הכבוד. אז התערות הדלטטה זה העבודה שהאדם הוא מרומם את עצמו, עובד על עצמו, מתקן את עצמו. איפה זה ניכר בעבודת השם שלנו היום יומית? העבודה שאנחנו עושים זה עבודת התפילה. כאשר האדם בא וניגש לעבוד את השם בתפילה, שם הוא מכניס את הפן האישי שלו, את הפנייה האישית שלו לקדוש ברוך הוא. זה העבודה של התחתון, רוצה לצאת ולהידבק בעליון. זה הצד השני של התלית. אז אם אמרנו שהתערות הדלאלה זה הצד של הגבר, הצד של הקדוש ברוך הוא שהוא משפיע, זה כביכול הבעל שמקפל את התלית, זה צד אחד. הצד השני, וזה קשר של מצוות. הצד השני, זה קשר של האישה. האישה שמקפלת את התלית מצד שני, זה עבודת התפילה. העבודה שהתחתון מזדקך. אבל יש עבודה שהיא למעלה משתיהם, ומה חסר לנו בקשר עם הקדוש ברוך הוא? אמרנו שיש לנו תפילה, יש לנו מצוות, וצדקה, כן, גם נכון, אבל יש לנו עוד דבר מאוד מאוד עיקרי בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, שכל חג שבועות, התורה, נכון, החג של התורה. התורה היא השלישית, היא האחדות. כי כשיהודי לומד תורה, אז הוא, כמו שאנחנו נראה עכשיו בשיעור באריכות, הוא והקדוש ברוך הוא נהיים דבר אחד. מה שאין כן, גם לא בתפילה, לא מגיעים לזה למדרגה כזאת, וגם לא בקיום המצוות. כי כשאדם מקיים מצווה, ההרגש שלו, הפנימיות שלו, לא מתהפכת. אבל כשאדם לומד תורה, אז השכל שלו, כמו שאנחנו נראה עוד, אנחנו נסביר את זה היום באריכות בשיעור, יש רמת אחדות כזאת בלימוד התורה, שאין כמוה בשום רובד אחר, ובשום קשר, בסוג של קשר אחר עם הקדוש ברוך הוא. והתורה היא כנגד חודש סיוון, החודש השלישי. אז אם נסכם, ניסן זה התערות הדלאלה, השפעה מלמעלה למטה, חודש אייר, כל כולו, זה ספירת העומר, זה העבודה של התחתון, שהוא רוצה להידבק בעליון, ספירת העומר, תיקון המידות, ואז מגיעים לחודש השלישי, ביום השלישי, כמו שאמרנו, על ידי נותן התורה שהוא השלישי, שמשה רבנו השלישי במשפחה, ואנחנו מקבלים את התורה המשולשת, את הקשר הגדול שלנו, האחדות המלאה שמתבטאת דווקא דרך לימוד התורה. היו זוג שרצו לצאת, תכננו לצאת כל הזמן, ולפני שבאו לצאת, כמה שעות לפני זה, התינוק התחיל לעשות צרות. זה קצת כאב לו השיניים, קצת זה, אז החליטו אולי לבטל את היציאה. כי האישה לא היה לה נעים לצאת, לעזור את הילד עם השיניים, אבל הבעל אמר, לא, אני לא מוכן לזה. אנחנו תכננו לצאת, לא משנה מה,
זה לא מצב קריטי, הילד יכול להסתדר עם בייביסיטר. והם הזמינו בייביסיטר והשאירו את הילד עם הבייביסיטר ויצאו להם. טוב. כשהם חזרו, אז הם מתקרבים לבית, מה הם מצפים לשמוע? צרחות ובכי. אבל מה הם שמעו? שקט מוחלט, דממה. הם פותחים את הדלת והם רואים את הגמרא, ועל הגמרא התינוק יושן. אז הבעל שואל את הבייביסיטר, מה זה צריך להיות? מה? לקחת גמרא, לשים את התינוק על הגמרא. אז הבייביסיטר אומרת לו, תראה, את אבא שלי ראיתי אותו יושב בערב, והוא לומד, ואז הוא יושן על הספר. אז אמרתי, התינוק בכה, אז פתחתי לו את הספר, ושמתי אותו על הספר. והוא נרדם, כן. אז מהסיפור, מהבדיחה הזאת, רואים את הקשר של עם ישראל ללימוד, גם מתוך אפילו שינה. גם אם מישהו מתכנן לישון בשיעור הזה, שתדעו שזה עדיף שהוא בא והוא הולך לישון. כי יש דבר של קביעות, תכף אנחנו נראה את הנקודה הזאת. העיקר זה להיות... אין שום בעיה, כן? כמו הזאת, האמא הזו שהביאה את הבן שלה לבית המדרש, אני לא יודעת מה השם, תנא אחד, לא יודעת אם אתה, רבי יהושע אולי קראו לו? כן. שהביא אותו לבית המדרש, העיקר שילמד, העיקר שישמע את ה... הוא היה תינוק. אמת? נכון, אשרי יולדתו, משבחים את האמא. מספרים על סיפור על הגביר דייניש. היה באחד מארצות אירופה, שהוא היה נותן כסף, וידוע שהבנות שלו, שתי הבנות שלו, התחתנו עם רמים גדולים משיבת טלס, ואף אחד לא הבין, בדרך כלל, בנות של גביר, הם לא מתחתמים עם תלמידי החכמים שבדור, עם הרמים גדולים, הם מתחתמים עם אנשי עסקים, כל מיני דברים כאלה, כי סביב הבית של הגביר יש כל הזמן עסקים, ובאלה הבנות שלו מתחתנות עם... עם בנים של גבירים אחרים, ככה זה בדרך כלל. אבל הוא יצא דופן, ששתי הבנות שלו, שתיהם התחתנו עם תלמידי חכמים עצומים. ואיך זה קרה? אז זה סיפור שסיפר אותו הרב אלחנן וסרמן, שהוא הלך לגייס כסף, וזה היה הקור של רוסיה, הקור הגדול, והשלג היה גם במצב, הוא אומר שהוא ממש החליק, וכשהוא הלך בדרך לגייס כסף מהגביר הזה, כי הוא היה חייב כסף, אז הוא החליק והתמלא כולו גם בערבוב של שלג ובוץ, כל הבגדים שלו. עכשיו, היה לו שאלה, מה, הוא ילך לגביר? ככה הוא יבוא אליו בצורה כזאת, מתונף כולו? הוא אמר, אין מה לעשות, חייבים להביא כסף. אז הוא הלך, אבל הוא אמר, אני לא אכנס מהדלת הראשית, אני אכנס מהדלת הצדדית. למה? כדי לא ללכלך לו את כל הבית. הדלת הראשית, אתה נכנס, יש שטיח, יש זה, אחרי זה הגביר, זה לא מתאים ללכלך לו את כל הבית. אז מתוך כבוד לגביר, שלא יתעצבן עליו, הוא הלך לדלת הצדדית, איפה שבאים כל העובדים, אתם יודעים, ככה מאחורה, מאחורי הבית, וצלצל בפעמון. הגביר הזה פתח לו את הדלת, נבהל. אומר לו, כבוד הרב, מה אתה עושה? למה אתה לא נכנס בדלת הראשית? למה אתה נכנס בדלת הצדדית? אז הוא אמר לו, אני מתונף, לא רציתי ללכלך לך את הבית. הוא אמר לו, רבינו, אל תהרוס לי את החינוך שאני מנסה לבנות. אני מנסה לחנך את הבנות שלי לאהבת התורה. מה הם רואות עכשיו? שאתה הרב, לא רוצה להיכנס אליי הביתה, כי אתה מפחד ללכלך לי את השטיחים בבוץ, מה יותר חשוב? כבוד התורה של הרב, הוא היה רב גדול ועצום, או השטיחים שהתלכלכו קצת בבוץ. אז אם אתה, אני מבקש ממך, תחזור בבקשה, תלך, תעשה את הסיבוב, ותצלצל בפעמון הראשי, שהבנות שלי יראו שיותר חשוב התורה מקצת בוץ על הספה. וכך היה.
וככה הוא מספר שהגביר הזה, בצד האהבה שלו ללימוד התורה, שתי הבנות שלו זכו להתחתן שניהם עם שני תלמידי חכמים. תסתכלו במקור אחד, אתם רואות, נביא הלכה מהרמב״ם. כל איש ישראל חייב בתלמוד תורה. בין אני, בין עשיר, בין שלם בגופו, בין בעל איסורים, בין בחור, בין שהיה זקן גדול שתשש כוחו, אפילו אני מחזר על הפתחים, ואפילו בעל אישה ובנים חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ובלילה, שנאמר, והגית בו יומם ולילה. ומצוות תלמוד תורה בדורנו היא יחסית מצווה ענייה שלא שפר עליה מזלה. למה אני אומר כזה דבר? כי אם ניקח לדוגמה, מה לדוגמה רוב הגברים, על מה הם מקפידים? על תפילה בציבור או על שיעור יומי? תפילה בציבור. תפילה בציבור, חוק ולא יעבור. אבל האמת, שתפילה בציבור זה מדרבנן. וחיוב לימוד התורה במשך כל היום כולו הוא מדאורייתא. הנה, הרמב"ם מביא פסוק מהנביא יהושע, והגית בו יומם ולילה, זה מדברי נביאים. זאת אומרת שהחיוב ללמוד תורה הוא גדול יותר ממצוות אחרות. ולכן היום לשים על זה דגש. שימו לב במקום מספר 2, אמר רבא, מה קורה כשאדם עובר מן העולם? זה קרה בדורות הקודמים, אנחנו נזכה לחיי נצח, אבל בכל אופן זה היה. בשעה שמכניסים אדם לדין, אומרים לו, נסעת בנ... תראו מה אומרים לו דבר ראשון. דבר ראשון לא מדברים איתו בכלל על תורה. אומרים לו, נסעת ונתת באמונה, היית בן אדם, יש לך דרך ארץ, לא גנבת, לא שיקרת, אתה בא למכור למישהו משהו, לא אמרת, גילית לו את הפגמים, לא העלמת, לקחת לו מחיר הגון. זה השאלה הראשונה מה ששואלים, שבאים למעלה. אבל לאחר מכן, שימו לב שאלה שנייה, קבעת עיתים לתורה. מה פשט קבעת עיתים לתורה? האם זמנים שלא זזו? קבעת זמן, ובזמן הזה עמדת בצורה קבועה, וחוק ולא יעבור, כי קביעות זה קביעות בנפש. זה השאלה השנייה ששואלים אותו. האם מה שלקחת על עצמך, קבעת עיתים, האם אתה עקבי בהם? עוד פעם, ושימו לב לדגש של השאלה. פה לא שאלו כמה התרכזת בשיעור, לכן אמרתי שיש היתר לישון. לא שזה מומלץ, אבל אמרתי, שימו לב, גם אם באת לשיעור והיית מאוד עייף והלכת לישון באמצע השיעור, עדיין זה נחשב שקבעת עיתים לתורה. כי מה שמראה שבמקום הלכת לישון בבית, היה לך חשוב לבוא לשיעור, לנסות להיות ערני כמה שיותר בשיעור, זה נקרא לקבוע עיתים לתורה. אז זה שאלה שנייה. עכשיו שואלים שאלה שלישית. עסקת בפריה ורבייה? למה לא שואלים כמה ילדים יש לך? כי זה לא תלוי בו. או, איך, אדם לא יכול לדעת כמה ילדים יהיו לו, אם יצא לו בנות, יצא לו בנים, זה לא תלוי בבן אדם. מה ששואלים אותו, אתה עשית השתדלות? כן או לא? ושאלה נוספת, ציפית לישועה? האם הסתפקת במנעמי העולם הזה ואמרת טוב לי בגלות, או שתמיד כל יום קיווית לביאת משיח, למשהו יותר מעניין? זו שאלה נוספת. ואז אנחנו מגיעים לשתי שאלות שהם כבר מי שיושן לא יוכל לענות עליהם. אבל השאלה הראשונה קבעת הייתי אם כן. פלפלת בחוכמה? מי שלא למד טוב, לא יכול לפלפל בחוכמה. כי לפלפל בחוכמה זה צריך להבין דבר מתוך דבר, ואחרי זה הבנת דבר מתוך דבר. זה כבר תלמיד חכם מאוד, שמלמדים אותו דבר אחד, הוא לומד אותו טוב, הוא יודע להסיק לגבי דברים אחרים. אז אנחנו רואים שמרכז העניינים, לא שואלים אותו איזה כשרות הוא אכל, לא שואלים אותו איזה מצוות הוא קיים,
שימו לב ששלוש מתוך השאלות ששואלים אותנו שאנחנו מסתלקים, זה קבעת העיתים לתורה, פלפלת בחוכמה, והאם הבנת דבר מתוך דבר. אז אנחנו רואים שהעניין של לימוד התורה זה עניין מרכזי ביותר אצל הקדוש ברוך הוא, שעל זה הוא שואל, ועל זה אנחנו נידונים. באנגליה, עד לפני 150-200 שנה, אנשים היו חותמים על התעודת נישואים שלהם, באנגליה החכמה, עם טביעת אצבע. למה? למה לא יכולו לכתוב את השם שלהם? לא ידעו, קרוא וכתוב. רוב האנשים בכל העולם היו בורים. לא ידעו קרוא וכתוב. מה המצב היה בעם ישראל לפני 150-200 שנה, 300-400-500 אלף שנה? אלופים. אמת, גם האנשים, המאה הארצות, על פי רוב, ידעו קרוא וכתוב. מאיפה? למה כל העמים לא? והם כן. שימו לב, מקור מספר 3. אמר רב יהודה, אמר רב, ברם זכור אותו האיש לטוב, וישוע בן גם לשמו, שאלמלא הוא נשתכח תורה מישראל. יהושע בן גמלה עמד ותיקן להם שיהיה חדרים שילמדו הילדים הקטנים, ובכל מקום הוא שם מלמד. הוא עשה חוק חינוך חובה. הוא ייסד את חוק חינוך חובה, יהושע בן גמלה. שימו לב עכשיו מה אומר במשיכה הגברה. בתחילה, מי שיש לו אב ולמדו תורה, מי שאין לו אב, לא היה למד תורה, היה אוכל אותה, לא היה לו אבא, היה בור. עד שבא יהושע בן גמלה ותיקן, שיהיו מושיבים מלמדי תינוקות בכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר, ומכניסים אותן כבן 6, כבן 7. ככה הגמרא בבבא בתרא אומרת, שכבר מגיל 6, גיל 7, היו מכנסים את התינוקות, מלמדים אותם ללמוד, קרוא וכתוב. והדבר הזה מסורת של אלפי שנים בעם ישראל, שיודעים לקרוא ולכתוב, וכל השנים שוקדים הכל בזכות התורה. הלכה נוספת מעניינת, שתראו את החשיבות של, של לומדי התורה. אתם יודעות, פעם היה תקופות הרבה יותר מצערות מהיום, עד כדי כך שהיו לפעמים שובים אנשים, ואז היו צריכים לעשות פדיון שבויים. גם היום יש את זה. יש את זה גם בכפרים ערביים, בכל מיני מקומות. היום זה אומנם אישה כביכול שלחה במרכאות ברצון, זה לא באמת ברצון, הלכה לכפר ערבי, והרי שנכנסה לשם, זה כמו בית כלא נהיה, זה גם כמו פדיון שבויים, בדיוק אותו דבר. אבל פעם זה היה הדבר שהיו חוטפים אנשים, והיו חוטפים גם תלמידי חכמים, ולא היה כסף לפדות את כולם. זה היה ידוע, שחלק ימותו ברעב ולא יוכלו לפדות אותם, וחלק יזכו לחזור לביתם. אז איך מחליטים את מי לפדות שיש לך אנשים מכל מיני סוגים? אז המשנה באה ואומרת, בואו תראו, מקרה קצה. לקחו את הכהן הגדול ולקחו תלמיד חכם. עכשיו, התלמיד חכם הוא תלמיד חכם אמיתי, והכהן הגדול הוא כהן קדוש עם קדושה גדולה, אבל הוא עם הארץ. את מי פודים קודם כל? את התלמיד חכם. זאת אומרת, מכירות את המשנה הזה, כהן גדול, עם הארץ, ממזר תלמיד חכם, ממזר, שימו לב, ממזר תלמיד חכם קודם לו. אפילו שהייחוס שלו הכי פגום שיכול להיות, אבל הוא תלמיד חכם, היינו אומרים שכיוון שהוא ממזר, אז הקדושה שלו היא פחות? לא, לא. בעניין הזה של פדיון שבויים, הוא קודם לאדם שנכנס בתוך קודש הקודשים ביום כיפור. והוא בכלל ממזר. הוא קודם. למה? כי הוא תלמיד חכם. יש סיפור על, אתם יודעות, שמשה רבנו, היינו עכשיו במעמד של שבועות, שהוא רצה לתת את התורה, אז הראו לו את רבי עקיבא. הראו לו שרבי עקיבא הוא קושר, דורש טילים, טילי טילים של הלכות על כל קוץ וקוץ. אמרנו, למה אמרו?
אומר, אמר לקדוש ברוך הוא, שמע, תן את התורה על ידי רבי עקיבא. הוא שאל, מי זה? אמרו לו, זה עקיבא, בן יוסף שמו. אמר, אז תן את התורה, תן את התורה על ידו. הוא יכול ללמד את עם ישראל יותר טוב ממני. משה רבנו היה ענב, הוא אמר, תן על ידי מישהו שיודע ללמד יותר טוב ממני. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק, כך עלה ברצוני. עכשיו, מה הייחוש של רבי עקיבא? בן גרים. הוא בא מאדום, פלסטיני, שעבר את הגבול. עבר את הגבול, אבא שלו התגייר, וכל התורה שבעל פה שלנו, ואפילו משה רבנו, מקנה בו ומודה שמעלתו יותר גדולה משלו. זאת אומרת, מה אנחנו חותרים פה? יש לנו הרי כתר כהונה. כתר כהונה, אפשר לזכות בו? אם נתאמץ הרבה? לא. לא, רק חלק זכו בו. חלק, יש לנו כתר מלכות. כתר מלכות, מי ראוי לו? רק שבט יהודה. מה שלא נעשה שמיניות באוויר, נעמוד על הראש, לא יעזור לנו. אבל כתר תורה, כל מי שרוצה, זוכה. יכול לבוא ולקחת. וזה לא משנה מה האיחוס שלו, אם הוא גר, אם הוא ממזר, כמו שראינו קודם. לא משנה שום דבר. כל מה שמשנה, זה הרצון של הבן אדם. אפשר להגיד שרבי עקיבא היה מבחינת, לא יודעת, מעלה יותר גבוהה ממשה, כי משה בעצם קיבל את הכל מהקדוש ברוך הוא, נכון? ורבי עקיבא למד. על פי רמת השגה של רבי עקיבא, הייתה יותר גדולה משל משה. ככה משה רבנו אמר בעצמו. לא יודע, את יודעת, כמו שלא שוקלים בתורה, אז גם בכאלה גדולי עולם לא שוקלים. ידוע, אבל שמשה רבנו מדרגתו הייתה הגבוהה ביותר. למה הוא קינה דווקא ברבי עקיבא? רבי עקיבא חידש חידושים מתוך התורה שמשה נתן. זה תורת משה, כל מה שתלמיד ותיק מחדש, הוא מחדש על פי החידושים של משה רבנו. אז גם זה לא מנותק מתורת משה. אבל עוצמת הגודל החידוש זה דברים שאפילו משה רבנו לא הצליח להשיג בשכלו באותו זמן. יש סיפור מאוד יפה, אתם בטח מכירות אותו, חלק כן, חלק לא, אבל תמיד זה טוב גם לחזור על סיפורים כל כך יפים. כי זה באמת סיפור גם מרגש על הרבה וגם מיוחד במינו. אין הרבה סיפורים כאלה, אתם יודעות בארצות הברית, היה תקופה של אחרי מלחמת העולם השנייה, שאיפה שהשקעת עשית מיליונים. אנשים התעשרו, היהודים עד היום נהנים שם ברוך השם מהכסף שעשו שם בתקופות עברו. היום זה כבר לא כזאת אטרקציה, אבל בעבר זה היה בשנות בין המשבר למשבר, היה תקופות שעשו שם מיליונים. אז אתה יודעת איך זה, שהכסף מסנבר. יש אדם שהם באו מעולם הישיבות, החבר'ה באו מהישיבות באירופה, הסבא בא, עלה לארצות הברית, התחיל להקים משפחה, התחילו להתעשר, וכבר הנכדים, כל מה שהיה מעניין אותם, זה להיות אמריקאים ולשחק פוטבול ובייסבול. זה כל מה שאתם שמים את הכובע בייסבול, וזה תורה לא עניין אותם, היו מנותקים, התחילו ניסו את הרובת, כל הדברים האלה. זה כבר בדור של אחרי הסבא מעולם הישיבות, והבנים במגרש של הבייסבול. אז סבא אחד, היה לו קשה עם איך שהנכד שלו יצא בסופו של דבר. אז החליט לקחת אותו לרבה. והרבה היה, קיבל אותם באמצע הלילה, את הסבא ואת הילד, והוא שאל אותו הרבה, את הילד, אני רואה שאתה אוהב ספורט. הרי ילד אמריקאי, יש לו כל מיני סממנים של ספורט, של שטויות. אז הרבי, הילד אמר, או, סוף סוף איזה רבי שאפשר לדבר איתו. מבין, לעניין. אמר לו הרבי, איזה ספורט אתה אוהב? אמר לו, אני אוהב בייסבול. אז הרבי שאל אותו, שאלה כביכול שנשמעת תמימה. ומי מנצח במשחק?
אז הוא אמר לו, רבי, אי אפשר לדעת מי מנצח. זה כל היופי שבספורט. אתה לא יודע מי מנצח מראש במשחק. מי שמשחק יותר טוב, הוא זה שמנצח. הולכים למשחק, רואים משחק. הרבי אומר לו, תזכור את המילים האלה שאמרת. שמי שמשחק יותר טוב, הוא המנצח. ואז הרבי גם הסביר לו, לא השאיר אותו באוויר. הוא אמר לו, תראה, אתה הלב שלך זה מגרש. ובמגרש הזה משחקים היצר הטוב והיצר הרע. מי מנצח? איך נדע מי ינצח? מי שמשחק יותר טוב, הוא מנצח. זה הכלל. עברו הרבה שנים, הילד, אז היה ילד קטן, הוא עכשיו בקולג'. וכשהוא בקולג', אז הם זכו בטיול ספורט לניו אורלינס, לראות איזה משחק. הילד בא, וסבבה, בא ואומר לאבא, אבא זכיתי, אמא שלום, אני נוסע. אז ההורים, האבא אמר לו, חביבי, נסיעה הזאת לא תוכל לנסוע. אומר לו הילד, למה? אומר לו, כי זה יום הכיפורים. זה בסוף שבוע, והמשחק שאתם הולכים לראות זה ביום הכיפורים. יום הכיפורים, היום הכי קדוש בשנה, תבוא איתי לבית כנסת. אבל הילד התחיל להגיד שזה לא מתאים, ומה פתאום עכשיו יום הכיפורים זה חשוב, אבא שלו לא הולך לבית כנסת כמעט כל השנה, גם הבית לא שומרים כשרות וכל הדברים האלה, אז מה פתאום יום הכיפורים, פתאום אבא שלו רוצה, אז הוא עמד על שתיים ורטן, ורטן עוד, בארצות הברית, ובכלל היום מקובל חינוך ליברלי. חינוך ליברלי זה להחליט לתת לילד שהוא ככה יחליט בעצמו, ידע את הכיוון שלו בחיים. אז מה הילד החליט? הילד החליט שהוא צריך לנסוע. טוב, קבע עם חברים, והם הלכו לראות משחק מקומי. האלה שמכורים למשחקים, אז יש כל הזמן משחקים. נגיד, הנסיעה הייתה עוד שבוע, שבועיים, אז בסדר, אז יש לפני זה משחקים עוד שצריך לראות. נפגשו כל החבר'ה לאיזשהו משחק, ובמשחק הזה, זה הייתה קבוצה חלשה נגד קבוצה חזקה. ומי ניצח? חזקה. טוב, תחליטו. החלשים. החלשים. כי הם שיחקו יותר טוב. ואז השדרן ברדיו אמר ככה. אמר, זה באמת פלא גדול, זה היופי של בספורט. שמי שמשחק יותר טוב, הוא המנצח. זה הכלל בספורט. הנה, היה קבוצה חלשה, חלשה מאוד, והביאו אותה מול קבוצה חזקה, שזה קורה המפגש הזה. והיא ניצחה כי היא שיחקה יותר, ככה השדרן אמר. הילד הזה התעורר לו פתאום בראש מה שהרבי אמר לו, שתמיד יזכור שהכלל הוא שמי שמשחק יותר טוב, הוא זה שמנצח. והוא החליט לא ללכת לניו אורלינס ביום הכיפורים. אז זה רק מראה לנו על אותו עניין מה שראינו, על לימוד התורה, שכל מה שחשוב זה ההחלטה של הבן אדם. זה לא משנה אם הוא גאון. בעצם, אם אנחנו רוצים לשחק יותר טוב. בדיוק, אם אנחנו רוצים גם ללמוד יותר טוב. רוצים ללמוד תורה, זה לא צריך להיות בעל רקע גדול, לא צריך להיות גאון גדול, צריך בסך הכל להשתתף בשיעורים ללמוד. זה מה שצריך לעשות, לקבוע עיתים לתורה. עכשיו אני רוצה רק שנראה את האדמו"ר הזקן, שהוא מסביר בצורה יפה, פסתי לכם פה חלק מהתניה, הוא יסביר עכשיו מה המעלה של לימוד התורה על כל הדברים האחרים. אז נראה, זאת מעלה יתרה גדולה ונפלאה לאין קץ, אתם רואות מקום מספר 4? אשר במצוות ידיעת התורה והשגתה על כל המצוות המעשיות, ואפילו על מצוות התלויות בדיבור, ואפילו על מצוות תלמוד תורה שבדיבור. מסביר האדמו"ר הזקן, תדע לך שתלמוד תורה זה יותר ממצוות, וזה יותר אפילו מלימוד תורה שלא מבינים. הרבה פעמים לדוגמה אנחנו אומרים, נגיד מקובל להגיד תיקוני זוהר לדוגמה. אף אחד לא מבין תיקוני זוהר. אבל זה גם נחשב תלמוד תורה.
אבל זה תלמוד תורה שבלי הבנה והשגה. אף אחד לא מתיימר להבין. יש בזה קדושה גדולה. אבל אומר האדמו"ר הזקן, גם המצוות וגם התלמוד תורה שאנחנו לא מבינים, זה קומה אחת. יש קומה אחת למעלה מזה. זה תלמוד תורה מתוך הבנה והשגה. כמו שדוגמה עכשיו אנחנו עשינו. עכשיו אנחנו מבינים מה שאנחנו מדברים. פחות או יותר, אני מקווה לפחות. מדברים, מסכים, מסכים מסקנות, רואים הלכות, מבינים בשכל שלנו. זה לא כמו ללמוד תיקוני זוהר. אם הייתי מביא לכם עכשיו לגרוס תיקוני זוהר, היינו קורסות, לא מבינות שום דבר. זה, גברים עושים את זה, כן? לפני ברית מילה. תיקון שבועות, שהגברים הולכים לבית כנסת ועוברים במהירות על כל חלקי התורה, זה פחות לימוד מתוך הבנה והשגה. זה יותר לימוד מתוך, מתוך גרסה, מה שנקרא. אומר האדמו"ר הזקן, זה ברמה יותר נמוכה. מה ברמה יותר גבוהה? תלמוד תורה של הבנה והשגה. למה? כי על ידי כל המצוות שדיברו במעשה, הקדוש ברוך הוא מלביש את הנפש ומקיפה אור השם מראשה ועד רגלה. ובידיעת התורה, מלבד שהשכל מלובש בחוכמת השם, הנה גם חוכמת השם בקרבו. אני אסביר. מה קורה כשאדם מקיים מצוות? הקדוש ברוך הוא מקיף אותו באור אלוקי, שנקרא אור מקיף. מה קורה כאשר האדם לומד תורה? האור האלוקי חודר בתוכו ומשנה אותו. כמו שדוד המלך אמר, בתורתך, בתוך מאי. המצוות לא משנים אותנו. אנחנו מקיימים מצוות, ולפעמים אדם מקיים מצווה וגם הולך להתפלל, והראש שלו בכלל במקום אחר. הוא עכשיו מברך על משהו וחושב על משהו אחר. לא עלינו, אבל זה מה שקורה. לעומת זאת, בתלמוד תורה מתוך הבנה והשגה, אין כזה דבר. כל המציאות של הבן אדם נמצאת עכשיו בהבנה והשגה שלו. אם עכשיו אנחנו מדברים על התניה, ואנחנו מדברים עכשיו שהאדמו"ר הזקן מסביר לנו מה ההבדל בין מצוות לתלמוד תורה, אז כולם מרוכזים בזה. כולם, אף אחד לא חושב עכשיו על המקולת. כי השכל שלו תפוס בעניין שעליו אנחנו מדברים. וזה חודר בו בתוכו, וזה משנה אותו. ולכן האדמו"ר הזקן אומר שהמעלה בתלמוד, שאנחנו מקיימים מצוות, האור האלוקי רק מקיף אותנו מבחוץ. אבל כשאנחנו לומדים תורה, האור האלוקי גם מקיף אותנו מבחוץ, אבל גם חודר פנימה ומשנה את המציאות שלנו. וזאת האפשרות שלנו באמת להשתנות, זה על ידי לימוד התורה. כי אדם שלומד תורה, אז הוא מתחיל לשנות את המידות שלו, זה הכלי לשנות את המידות, לדעת איך להתמודד עם הסביבה ועם כל דבר אחר בחיים, הכל דרך חוכמת התורה. ולכן המעלה של התורה היא גדולה יותר גם מהמצוות וגם מתלמוד תורה על ידי גרסה. שיהיה קבלת התורה בשמחה ובפנימיות.